הקדמה לספר הזוהר, אות מם דלת. ומטרם י' ג' שנה לא יצויר שום גילוי אל הנקודה שבליבו. זה לא אומר שהיא לא קיימת, זה רק אומר שהיא הייתה, אבל לא היו, לא הייתה אפשרות לגלות אותה עדיין. שאלת השאלה, כמובן, מה יגרום לגילוי שלה? הרי אם אני אומר שכבר נולדתי עם הנקודה שבלב, אני חייב לחקור מה יגרום לגילוי. תשובה, מעשים. דיין, אני צריך ליצור סביבה מעשית, ממש. כי היא מגרה, אני צריך לגרות אותה. כמו כל דבר שנמצא בכוח, כדי להוציא אותו מהכוח אל הפועל, מה עושים לו? תחשבו למשל על... אתה רוצה לעשות כדור, או אתה רוצה לעשות פסל, לפסל נגיד דמות של אריה בתוך האבן. איך אתה עושה? הרי הדמות של האריה נמצאת בתוך האבן, אבל בכוח. מה אתה עושה? אתה עושה לה צורה. מה עושה לה את הצורה? אתה גובל אותה. אתה גובל אותה ועושה לה חלק פרטי שלה. הגבול שיש לנו הוא כל אחד לפי הגבול שהוא תופס. אם אתה רוצה לתפוס בתודעה שקיימת לך פה את הנפש בקדושה, אתה חייב לגבול את אותה נפש. איך אתה גובל אותה? אתה חייב להביא אותה לידי צורה נתפסת על ידך. המעשים שאתה עושה דרכם אתה מרגיש. לכן אתה צריך דרך המעשים לעשות מעשים שמתאימים לנפש בקדושה. את שתזכה לחוש אותה. זה באופן מאוד פשטני. כמובן שיש לזה עוד הרבה חלקים, אבל באופן פשטני, אתה רוצה להיות ציפור, תתחיל להתנהג כמו ציפור, עד שתרגיש גם ציפור. אתה רוצה להיות נותן, תתחיל להתנהג כנותן, עד שתרגיש שתתגלה לך אותה נקודה הרגשית של אני נותן. כי מה זאת אומרת, זה קיים, אבל אני לא מגלה את זה? אומר, מטרם י' ג' שנה, לא יצויר שום גילוי לנקודה שבליבו. אז כבר דיברנו מה זה נקרא גיל י' ג'. י' ג' זה מהמילה אחדות. כי המילה אחד היא בגימטריה י' ג'. לא 12, 12 זה פירוד. ה-י' ג' זה בא לאחד את כל 12 הבחינות. 12 הבחינות שמתאחדות, מתאחדות דרך אהבה. אז זה לא אומר שאני אוהב, אבל זה אומר שנולדתי למציאות שאני חש, אני מתחיל לחוש שאפשר להגיע לזה, שזה נקודה שקיימת. אני לא בטוח שאני באמת יכול לאהוב. לא להיות תאב, לאהוב, דיינו להתאחד, להרגיש שאני ומישהו אחר יכולים להיות אחד. אנחנו עוד לא אחד, אני רק מרגיש שזה אפשרי. מי שלא נולד לזה עוד לא התחיל את העבודה. זה נקרא מטרם י' ג' שנה. אז אני צריך לדעת את כל הפרטים שבונים את האחדות הזאת, ולראות שאני יכול לאחד ביניהם. לאחר י' ג' שנה, כשמתחיל לעסוק בתורה ומצוות, ואפילו בלי שום כוונה, דיינו בלי אהבה ויראה, כראוי למשמש את המלך, גם אפילו שלא לשמה, מתחילה הנקודה שבליבו להתגדל ולהראות פעולתה. אז הוא אומר לי, מה לעשות אחרי י' ג' שנה? אומר, אחרי י' ג' שנה, אני צריך לעשות מצוות. מה עד גיל י' ג' שנה? לפי זה, מי שלא הגיע לגיל י' ג' לא צריך לעשות מצוות. כי זה מה שלכאורה כתוב פה. עוד פעם, תראו איך זה כתוב. אלא לאחר י' ג' שנה, שמתחילה לעסוק בתורה ומצוות. משמע שלפני י' ג' שנה לא צריך לעסוק בתורה ומצוות. נכון? באמת לפני י' ג' שנה, לא שלא צריך, גם אי אפשר לעסוק בתורה ומצוות. אבל הכנה כדי לעסוק בתורה ומצוות צריך? בטח צריך. דוגמה. קודם גשמית. האם לילד קטן שלך תיתן לרצוח? מה אכפת לך? הוא לא מבין כלום. מי גיל י' ג' הוא יבין? לא תיתן לו לרצוח. הבנתי. האם תיתן לו ללמוד?
תדבר איתו על ערכים, או שתיתן לו ככה לאכול את הבננה ברחוב ולזרוק את הקליפה. ואם מישהו יעמוד, יגיד לך, מה אכפת לך, אבא, אני עוד לא בן גיל י' ג'. שמעתי אותך מדבר עם אמא, עם החבר שלך בטלפון, מגיל י' ג' רק צריך לעשות מצוות. זה לא מסכים. זה מבין שצריך להתחיל לחנך אותו, למרות שאין לו שום תפיסה, אבל אתה מחנך אותו לקראת זה, שכשהוא יהיה יותר גדול, אז בכל זאת יהיה לו משהו שיכול להתחיל לעבוד איתו. אתה מכין לו אמצעים לעבודה. זה נקרא מצוות חינוך. יש מצווה לאדם לחנך את בנו. לפני שיגיע לגיל י' ג', יש מצוות חינוך. האם צריך לקיים תורה ומצוות? תשובה כן, אבל רק כחינוך. אני צריך שיהיה לי חינוך שאני מתפלל 3 פעמים ביום. אני צריך שיהיה לי חינוך שאני בא ללמוד. האם אתה לומד משהו? יכול להיות שאתה לא לומד שום דבר. האם בחינוך היית מסכים שהבן שלך ירצח את התינוקת שלך, או רק יחתוך לה את היד? לא, למה? האם היית מסכים שיקלל את הדודה בכללות מגונות? לא, למה? אבל אין לו מצוות חינוך. לכאורה, יש אנשים שאומרים לפי המשפט שכתוב פה, הנה כתוב, לא צריך לעשות שום מצוות. למה ללמוד כן צריך? זה יעורר אותי? למה זה יעורר אותי? אם זה יעורר אותי, למה שאני אעשה מעשים אחרים לא יעוררו אותי? למה דווקא זה יעורר אותי? כי תלמוד תורה כנגד כולם, ואחר כך כשנעשה דברים אחרים, זה גם יהיה רק תלמוד תורה. אז התשובה היא מאוד מאוד ברורה. אז נשאל שוב את השאלה, בלי כל השאלה שבזה, אלא רק דרך החיוב. מה צריך לעשות לפני גיל י' ג', תשובה לחנך את עצמנו, מה אנחנו הולכים לעשות אחרי גיל י' ג'. מצוות חינוך כוללת הרבה מאוד דברים, לא הכל, אבל הרבה מאוד דברים. את רוב הדברים צריך לעשות כבר לפני גיל י' ג'. וזה הכנה טובה לקראת גיל י' ג'. אתה מגיע לגיל י' ג', אתה מחויב כבר במצוות. אתה לוקח על עצמך את האחריות של המצוות. בהתחלה אתה עושה את זה בהכרח, וההורים מכריחים אותך ונותנים לך סביבה ראויה כדי שתעשה את מצוות החינוך. מה זה חינוך? הוצאה מהכוח אל הפועל של הקושרים שמאפשרים לך לפעול את הערכים. אתה צריך לבנות לך לעצמך קושרים, קושרי לימוד, למשל. קושרי פעולה בכפייה. קושרים נפשיים, צריך לבנות אותם. את היכולת לפעול את הדבר לאט לאט על דרך המדרגה ולא לבלוע את כל התפוח בבת אחת, לא לבלוע את כל היחסים עם חברך בבת אחת, אלא לבנות אותם לאט לאט, גם בלי הרגשה בהתחלה. יש הרבה כושרים שצריכים ללמוד אותם לאט לאט. וזה חינוך. וחינוך זה אחד הדברים הקשים ביותר שיש. וכל כך הרבה אנשים מתעסקים בחינוך, שזה אולי הדבר הגדול ביותר שקיים בעולם. אז בזה ענינו מה עושים לפני גיל י' ג'. צריכים לקוות שכל החינוך יביא אותנו לכך, שאם יהיה לנו כישרונות מספיקים, נפשיים, אז גיל י' ג' יצוף בנו, ותגיע נקודה שבה נרגיש יש בנו מספיק קושרים כדי להתחיל לפעול, ייתנו לנו אותה מלמעלה, את הגילוי שלה. ואז צריכים להתחיל לעשות מצוות. כי מצוות צריכים לעשות, אומר מצוות אינן צריכות כוונה. ואם אתה לא יודע לכוון, גם צריך לעשות. כבר לא כמצוות חינוך, אלא כפעולה שדרכה אתה רוצה לגלות את ההרגש שבנקודה. דיינו את הנשמה שבה. את התלבשות האור שבה. ואפילו המעשים בלי כוונה מסוגלים לתאר את הרצון לקבל שלו. אלא רק בשיעור דרגה א' שבו המכונה דומם. ולא להחשיב את מדרגת הדומם. להחשיב מאוד את מדרגת הדומם. מדרגת הדומם זה נפישה. זה אווירת נפש כללית שאתה צריך להתחיל ליצור בתוך נפשך. ובשיעור שמתאר חלק הדומם של הרצון לקבל, בשיעור הזה הוא הולך, הוא בונה את התרי"ג איברים של הנקודה שבלב.
שיהיה דומם דה נפש דה קדושה. איך בונים את התאי הגברים? איך בונים איבר? אם אני רוצה לבנות יד, אז אני בונה אותה איך? רק ביחס שבו היא צריכה לשמש את הגוף. זה לבנות איבר. שאל בן אדם רוצה לבנות את השכל. איך הוא יבנה את השכל? רק איך הוא ישמש את הקדושה. לא איך הוא יהיה רק מתכנת מחשבים מדופלם. ככה לא בונים את השכל. צריך לבנות את השכל ביחס לתפקיד שלו בחיים. וכן על את שאר האיברים. כשנשלם בכל תרי"ג מצוות מבחינת המעשה, מה זה נשלם? שכל פרט עובד למען הכלל. נשלמו בזה כל תרי"ג איברים של הנקודה שבלב. שיהיה דומם דנפש דקדושה. שרמ"ח איבריה הרוחניים נבנים על קיום רמ"ח מצוות עשה, ושס"ג ידי הרוחניים נבנים על קיום שז"ה מצוות לא תעשה, כפי שכותב בשאר הכוונות. זאת א' או ב' הוא כותב את זה. הארי הקדוש. עד שנעשית לפרצוף שלם דה נפש דה קדושה. ואז הנפש עולה ומלבשת את ספירת המלכות אשר בעולם עשייה הרוחני. מה זה נפש רוחנית? ומה זה נפש גשמית? מה, יש נפש גשמית? נראה הלאה. בכל פרטי דומם צורי החי, הרוחנים שבעולם ההוא, הנמצאים כנגד ספירת המלכות היד העשייה, משמשים ומסיים את פרצוף הנפש דה אדם שעלה שם. מה הוא אומר? יש מעשה ויש את הרוחניות. מה זה הרוחניות? מה שמעבר לזמן תנועה ומקום. יש דברים שהם מעבר לזמן תנועה ומקום. הדברים שהם מעבר, אותם אנחנו צריכים לקיים. היכולת שלנו לקיים את הדברים שהם מעבר לזמן תנועה ומקום, הם דברים רוחניים. בנפש האדם, זה כאשר אדם יכול להתחיל לחשוב על הדברים לפי חוקים רוחניים. לחוש אותם, להרגיש אותם. כל פעם כשאדם פועל ויש לו איזשהו סך, איזשהו מסה קריטית של פעולות מעשיות שהוא עושה, מתרקמת לו הנפש של המדרגה הבאה, דהיינו ההתחלה של המדרגה הבאה. אוטומטית, כמעט אוטומטית. זאת אומרת, השלב המעבר הזה זה בא כפלא. לא, אי אפשר להבין אותו. אי אפשר להבין אותו, זה נקודה שהיא נעתקת מההשגה, היא נקודה אמונית לגמרי, זה עובר לנקודה הבאה, בנקודה הבאה תמיד הנקודה נולדת עם משהו שבא מהנקודה הקודמת לה. דהיינו בשיעור שהנפש משכלת אותם. שהמושכלות האלה נעשות למזון רוחני, הנותנות לה כוח להתרבות ולהתגדל, עד שתוכל להמשיך את אור ספירת המלכות דעשייה בכל השלמות הרצויה ולהעיר בגוף האדם, דהיינו ברצון לקבל שלו. לא מדובר על גוף גשמי. ואור השלם ההוא מסייע לו לאדם להוסיף יגיעה בתורה ומצוות ולקבל יתר המדרגות. מה זה להוסיף יגיעה? איזה סוג של יגיעה הוא צריך להוסיף?
כוונה יותר אמיתית, כוונה יותר פנימית. אם הוא לא משיג כוונה יותר פנימית, או מתאמץ יותר מתוכו להשיג משהו בליבו, אז לא נקרא שהוא עושה יותר, לא יותר מעשים. אם הוא לבש כיפה אחת, זה לא אומר שהוא צריך ללבוש שתי כיפות. אם הוא הניח פעם אחת תפילין, זה לא אומר שהוא צריך להניח חמש פעמים תפילין. אלא מה זה אומר? זה אומר שכשהוא יניח תפילין, הוא יעשה מאמץ יותר גדול בתוך נפשו, להיות יותר מכוון לנקודת האמת שבהנחת התפילין. והוא יעשה מאמץ נפשי יותר גדול. זה כתוב כל המעריך בתפילתו, שיש מצווה להעריך בתפילה, לא בזמן הגשמי. יש כאלה שנמצאים בזה. להעריך בתפילתו זה אומר להעריך את הכוונה, דהיינו למשוך אור חוכמה שנקרא ארוך בתפילתו. שהתפילה שלנו היא פתיחת הלב כדי שהלב יתוקן וייכנס בו האור הרוחני. לא בגלל שאנחנו רוצים את האור, או שאנחנו לא רוצים אותו, אלא בגלל שככה בורא ציווה. כמו שאמרנו שתכף עם לידת גופו של אדם, נולדה ומתלבשת בו נקודה מאור הנפש. כך למדנו שזה תהליך אוטומטי, ככה נולדים. כן, כאן. אותו דבר כאן. כשנולד בפרצוף הנפש בקדושה, נולדת אימה גם נקודה ממדרגה העליונה ממנה. דהיינו בחינה אחרונה מאור הרוח דעשייה, המתלבשת בפנימיות פרצוף הנפש. מתי תבוא לידי גילוי? אחרי שתגמור את הנפש דנפש, אז רוח דנפש תבוא לידי גילוי. כשהיא באה לידי גילוי, זאת אומרת שהיא נולדה, שבאה לידי גילוי לגיל 13 שלה, אתה מתחיל לבנות אותה. כשאדם נולד, נאמר שהוא נולד עם נפש, נולד ללא מוכל, עם נפש דעשייה, כשיש לו נקודה בתוכו של רוח דעשייה. הוא מתחיל להתקדם. הגיע לפה, הגיע לטופ, התגלתה אותה הנפש, רוח דעשייה, והתגדלה פה כרוח דעשייה. אם לדעת רוח דעשייה נולדה נקודה, איזה? נשמה דעשייה. והיא עולה לאט לאט עם התגדלות הרוח דעשייה, היא מתקדמת יחד איתה ומתגלה פה, מתגלה כסביבת פעולה שאיתה צריך לעלות. ויחד איתה נולדת הנקודה הבאה. הנקודה תמיד נולדת, או בבחינה הבאה, כבילדין בתוך המציאות. וככל שאתה עולה במדרגה המודעת, ככה עם המודעות, יש לך נקודה לא מודעת שמתקדמת, שגמרת את המודעות במדרגה אחת, אותה הנקודה תת מודעת, אותה תקרתית, גם מתקדמת. מתקדמת לגילוי שלה, בלי שאתה יודע. ופתאום היא צפה. למה היא צפה? איך היא צפה? אתה לא יודע איך. באופן כללי אפשר לראות את זה דרך מעשה. אתה עושה הרבה פעולות כלפי חברך. פתאום אתה מרגיש שאתה אוהב אותו. זה היה תת הכרתי. איך אתה יודע איזה נפש קיימת? איזה נקודה קיימת? אותה נקודה שכלפיה אתה מכוון. זאת אומרת, בכל נקודה מודעת אתה צריך לכוון לנקודה הבאה שאותה אתה רוצה להוליד, וכך אתה מתקדם במודעות של המקום שבו אתה נמצא. אין טעם לזכור רק את הגוף הגשמי. יש הרבה תורות מודעות שמנסים לעבוד רק דרך המקום של הגוף הגשמי. אין צורך.
אין צורך להיות מודע איך היד שלי זזה באוויר. לא דרך זה אני אשיג, אלא אם דרך הרצון שלי להרגיש את התנועה של היד, אני אנסה לחוש משהו אחר מעבר לתנועה של היד, יש טעם לעבוד דרך התנועה של היד. אם לא, אין טעם. אין טעם לחוש רק את המקום שבו אתה נמצא. המקום שבו אתה נמצא בא לתת לך את המקום הבא. ולכן אתה כל הזמן צריך להתאמץ כדי להשיג אותו. אם הגדילה שלך במקום שבו אתה נמצא, אתה צריך תמיד לכוון לנקודה הבאה. ואז היא פתאום נולדת כנקודה, אתה רק מרגיש שהיא קיימת, אתה מתחיל לעבוד איתה. ואז אם הרצון שלך לחוש אותה יותר ויותר, או אתה בונה אותה יותר ויותר כמעשה, אז אתה מתחיל לנסות לכוון לנקודה הבאה שלך. וכך הוא הדרך בכל המדרגות, שכל מדרגה שנולדה יוצאת בתכף, מבחינה האחרונה ממדרגה העליונה אליה. כי זה כל הקשר בין עליון לתחתון הדרום המעלות. צריכים לזכור את הכלל הזה. כל מדרגה שנולדה יוצאת בתכף, בחינה האחרונה ממדרגה העליונה אליה, כי זה כל הקשר בין עליון לתחתון הדרום המעלות. וכך בסגולת נקודה זו שיש בה מעליונה, היא נעשית מסוגלת לעלות למדרגה העליונה. כי כשהיא פועלת במודעות שלה, במקום שבו אתה יכול להיות מודע, בזה אתה מגדיל גם את אותה נקודה תת-הכרתית שלך, אותה מודעת, וכשהיא מקבלת מסה קריטית של חינוך, אתה היינו מגיע לגיל י' ג' שלה, אז אתה קופץ למדרגה הבאה. נסכם את אות מם ד', למדנו באות מם ג' שברגע שאדם נולד יש לו תכף נפש דקדושה, יש חוק ההתכללות, כולם כלולים מכולם, והאדם צריך להתקדם בדרך חייו מבחינת נפש וכן הלאה, דרך דומם צומח חיים מדבר, והנפש היא רק בחינת דומם. באות מ"ד הוא מתחיל לספר לנו איך מתקדמים. קודם כל סיפר לנו מה קיים ושיש התקדמות. באות מ"ד מסביר לנו איך מתקיימת ההתקדמות הזאת, ואומר שבהתחלה צריך מצוות חינוך, לא אומר זה אנחנו אמרנו, עד שמתגלה הנקודה הראשונה, כשמתגלה הנקודה הראשונה אתה צריך לעבור למדרגה הבאה וכן הלאה. על פי החוק של היחסים בהתקדמויות, שעם כל מדרגה שבה אתה נמצא, יש את הנקודה הבאה שכבר נולדה, אבל היא לא מורגשת, עד שהיא תהיה מורגשת, זאת אומרת שהיא התגלתה לך. כשהיא התגלתה, אותה אתה צריך להתחיל לבנות. איך בונים? על ידי רמה חברים ושסה גידים, דיינו, אתה בונה את האיברים שלה למען הכלל. התגלה הכלל, ועברת למדרגה הבאה וכן הלאה. וככה מתקדמים. אי אפשר לקפוץ מדרגות. כל נקודה של גילוי כזאת צריך גלגול. זה יכול להיות באותם חיים, זה יכול להיות בחיים אחרים. יש כאלה שחוזרים על אותו דבר עוד פעם ועוד פעם. פועל לקראת המדרגה הבאה, מכוון למדרגה הבאה, אז עוד לא הגעתי אליה, עוד לא מגולה לי. אז אני מבין שאני צריך לפעול את זה בעזרת הדמיון. אז האם זה נכון, והאם יש משהו, האם הנקודה הבאה מכוונת אותי, מכוונת את הדמיון שלי, איך בעצם אני לא מפספס לגמרי את הכיוון למדרגה הבאה? לא, היא לא מכוונת אותך. כי אתה לא יודע אותה. מה יכוון אותך בכל זאת? חכמים יכוונו אותך. מי שמכיר את הנקודה הבאה, צריך להגיד לך למה לכוון. אם אומרים לך, תשמע, יוסף, תכוון שהלימוד שלך הוא דבר חשוב. אבל דבר לא חשוב. אומרים לבן אדם, תשמע, חשוב שתעבוד מסודר. הוא אומר, דווקא לא בא לי לעבוד מסודר. וכן הלאה. אומרים לבן אדם, תאהב. אל תהיה אנוכי. הוא לא מרגיש שהוא צריך את זה. לא יעזור לו שום דמיון בעולם. וכן הלאה.
באופן כללי חכמים נתנו לנו גם למה לכוון. פעם בעל הסולם ונתן את הדבר הכי גדול, תכוון לצאת מהאנוכיות. וכל תורת המוסר זה רק פרטים בתוך המסגרת הכללית הזאת שנתן בעל הסולם. כשאדם מגיע להשגה, יש עליו שיש משהו פנימי שמדריך אותו, או שתמיד הוא צריך משהו מחוץ אליו שיגלה לו את הנקודה הבאה? אם הוא רוצה להישאר במקומו ולא לעלות למדרגה יותר גבוהה, אז הוא לא צריך מדריך. אם הוא רוצה לעלות למדרגה הבאה, הוא צריך מי שנמצא במדרגה מעליו. איך הוא יתקדם? הרי הוא הולך בחושך, כי המדרגה הבאה היא חשוכה לו. אז הוא צריך מדריך שיקח אותו למדרגה הבאה. אבל אני מבין שזה לא חייב להיות משהו מגולה מבחינה גשמית. עדיף שזה יהיה מגולה מבחינה גשמית. עדיף. כשהיהודי הקדוש נפטר לעולם האמת, אז הרבי מקוד כשהיה תלמיד שלו, רצה רב, ידע שזה אי אפשר להתקדם בלי רב. וכמעט נטרפה דעתו, הוא חיפש חזק מאוד, היה במורת רוח גדולה. התגלה אליו בחלום היהודי הקדוש, ואמר לו, מה אתה כל כך דואג? אני אשאר הרב שלך. אמר לו, אני לא רוצה רב בשמיים, אני רוצה רב בארץ. עד שקיבל עליו את רבו אני ממשיס לך. אבל זה לא דבר פשוט. רב שמימי לא יכול לדרוש מהאדם את מה שאדם צריך בעולם הזה. גם כותב בהקדמת בספר הזוהר שעדיף רב בשר ובדם. אבל כולם רוצים את הרב שהיה פעם. אבל הם לא מוכנים להיות כמו החסידים שהיו פעם. למה אתה רוצה רב שהיה פעם אם אתה לא חסיד שהיה פעם? קודם תבקש מעצמך להיות חסיד שהיה פעם, אחר כך תבקש רב שהיה פעם. כי מרב שהיה פעם הוא לא אומר כלום, אפשר לעשות מה שרוצים. והנה, למה את הרב שהיה פעם, למה לא ישר את הקדוש ברוך הוא? יש כאלה שמגדילים עד לשם גם. עניין מה שהוא כותב פה, כשנשלם בכל תרג מצוות מבחינת המעשה, נשלמו כל תרג איברים של נקודה שבלב. מה הכוונה של הדברים, ואם אני... איך עוד פעם, סליחה? מה שכותב ב... בכל רם, תשים את המיקרופון ככה, אתה רואה? מה שהוא כותב פה, כשנשלם בכל תרג מצוות מבחינת המעשה, נשלמו בזה כל תרג איברים של הנקודה שבלב. מה נעשה היום ש... קודם כל, אני רוצה להבין מה הכוונה, ומה נעשה היום שאין לנו את כל המצוות מבחינת המעשה? איזה מצווה אין לך? שכתוב שצריך להקריב קורבן עולה, שלמים. אתה יכול להקריב קורבן, אתה יכול להקריב למשל את סביבת המקום שבה אתה חי. יש מצוות, אתה לא רוצה לעשות אותה. מה זאת אומרת אין מצוות? למה שאלת, אתה אומר, אה? לכל בן אדם הרי אמרנו שכל פרט כלול מכל הכלל. אתה חושב שמצווה ועצית זה ללכת עם כבשים לבית המקדש? זה אתה חושב שהמצווה? זה אחד מסוגי הגילויים שלה. אז מה ההבדל? תגידו בין... פרים בשפתנו. אי אפשר להקריב קורבנות על ידי תפילה? אולי אפילו זה יותר משובח, אתה יודע? יש, חלק מהמפרשים ככה מפרשים את העניין של התפילה. אז אנחנו יכולים להיות צמרים, אם זה יותר טוב, אז אנחנו באמת נתפלל, אבל גם לא מתפללים. לא מתפללים כדי להקריב משהו, מתפללים כדי לקבל משהו. אבל כמה בן אדם נכנס לתוך נקודה פנימית חזקה שהוא רוצה לתת מעצמו משהו. באמת. בן אדם מוכן לעבוד חזק מאוד בתוכו כדי לקבל לעצמו. היה פה מישהו עובד באיזושהי תורת מודעות. דבר קטן למען הכלל הוא לא יכול לעשות, אבל הוא מוכן לנסוע את חוץ לארץ, לסמינרים, לשלם אלפי דולרים. למה? כי אולי הוא יתפתח יותר, מבחינה אישית. פלא.
זו שבלב, שנקראת שבת. לא חייב לקיים שבת במעשה. למה דווקא מצווה שכתוב בתורה תפילין, אני מניח תפילין קוביות שחורות עם רצועות, וזה שונה ממה שכתוב בתורה, שצריך להקריב כבשים ועיזים. כתוב בתורה גם, מה לרוב זבחכם? יכול גם זה כתוב בתורה? צריכים להבין כך. הקדוש ברוך הוא, הוא רוצה שנעשה את הפעולות המעשיות כל זמן שהן אפשריות. אבל אם הן לא אפשריות, לא יכול להיות שהוא נתן לנו מציאות שאי אפשר לקיים בה את כל המצוות. כי אחרת הוא לא נתן לנו אפשרות להיות שלמים. וזה לא אפשרי. זאת אומרת, במקום שהוא נתן לך את האפשרות לעשות את כל המצוות, אתה יכול לעשות את כל המצוות. נאמר בן אדם אין לו ידיים. הוא לא יכול להניח תפילין, נכון? איפה הוא יניח? על הרגל? הוא לא יכול, מה הוא יעשה? הוא לא יכול להיות בן אדם קדוש. נאמר בן אדם עיוור. מה הוא יעשה? הוא לא יכול להיות בן אדם קדוש. היו תנאים, היה תנא שהיה עיוור. תנא או אמורה, אני לא זוכר. נכון. השאלה היא, אם אתה חייב את הפעולה החיצונית או לא חייב? התשובה היא, אתה לא חייב בכלל, המצווה היא לא דבר חיצוני. המצווה היא לא להניח תפילין מבחינה חיצונית. אבל כל זמן שאתה יכול, אתה חייב, כי ודאי שדרך זה צריך לעשות את המצווה. אי אפשר להתחמק ולהגיד, טוב, אם לא חייב אז אני לא אעשה, לא? אם אתה, תראה, אם לבן אדם, למשל, יש כסף להביא לאשתו מתנה ראויה. אבל למשל יש לו כסף, נגיד הוא מרוויח 70,000 שקל בחודש. וכל פעם כשהוא קונה לה תכשיט, הוא קונה לה מזהב מצופה. מצופה זהב. אז מראש רואים שהוא לא מוכן לתת מעצמו אפילו את הדבר הגשמי שיש לו. אבל אם בן אדם אין לו כלום, אין לו מה לאכול, אבל הוא חוסך פרוטה לפרוטה מלחמו, וקונה לאשתו תכשיט מצופה זהב. מי עשה מצווה יותר גדולה? מי הגיע ליותר אהבה? זה שיש לו וקנה מעט, או זה שאין לו וקנה את אותו מעט? האם זה מגולם במעשה החיצוני, או בכוונה הפנימית? ודאי שבכוונה הפנימית, אבל יש משמעות למעשה. למרות שהם עשו את אותו מעשה, אחד, אתה רואה שיש בו תמורה גדולה של מצווה פנימית, ואחד לא. והרי סוף כל סוף אנחנו רוצים לקנות את הנקודה הפנימית הלא מגולה. אבל אי אפשר להתחמק מהמעשה כשאתה יכול לעשות אותו. אבל כשאתה לא יכול לעשות אותו, ואין לך בית מקדש, אין לך כסף לקנות מתנה לאשתך, אז אתה לא יכול לאהוב את אשתך. זהו, נגמרה אהבה לאשתך בגלל שאין לך כסף? מה פתאום? לך תקטוף פרחים מהגינה, ותיתן לה פרחים מהגינה. היא לא תאריך את זה אם אין לך כסף. אם יש לך כסף ותקטוף לה, פרחים מהגינה, היא לא תאריך את זה. תרצה זר יפה, משמעותי. אפשר הסבר על רמח איברים שעשה גידים, מצוות תעשה, מצוות לא תעשה, בפנימיות. הוא לא מפרט לנו פה את כל הרמח, אבל באופן כללי, יש באדם צד חיוב וצד שלילה. זה שהוא אומר לנו שיש מצוות לא תעשה, זה צריך ללמד אותנו שגם אי עשייה יש בה קדושה. שב אל תעשה זה דבר חזק מאוד. למשל אומרים לך אל תכעס. למה אומרים לי אל תכעס? למה לא אומרים לי תהיה שלב? אם יש בי כעס ואני יכול לא לכעוס, אם אני יכול לא לאכול דבר שאני רוצה לאכול, יש בזה קיום גדול מאוד. גם על זה מקבלים שכר. אבל באיזה תנאי? אם אני רוצה למשל לאכול כשר ואני לא אוכל חזיר, כי אני רוצה לאכול כשר, זה מצווה. מה זה נקרא מצווה? זה מתקן אותך. זאת אומרת שאתה יכול להתתקן, לא כמו שהגויים חושבים, רק על ידי החיוב, אלא גם על ידי מניעת השלילה. מניעת השלילה מקדמת אותך. יש לה תפקיד גדול מאוד למצוות לא תעשה. יותר מכך,
בהרבה מקרים מצוות לא תעשה, הן יותר חזקות ויותר הפועלות ממצוות עשה. בעיקר לעבדים, לנשים ועבדים. והיות והרבה מאוד מהגברים בימינו הם נשים, אז יש הרבה מצוות לא תעשה יותר שהם צריכים לעשות מאשר מצוות עשה. והם צריכים לתת בהם דגש גדול. כי רוב העולם הם עבדים ונשים. יש מעט מאוד זכרים בעולם. כי מעטים בני עלייה. אז מה החלוקה הזאת לרמח ושסה? זה צריך ללמוד. זה לא פה המקום לפרט את זה. אבל רמח זה צד העשייה, צד ההשפעה. קו ימין. ושסה זה קו שמאל. יחד הם מהווים תרי"ג, שעם עוד שבע מצוות של התרי"ג, זה בחינת כתר. שהכתר, גימטרי הכתר, שהכתר כולל את כל המצוות. דהיינו כל התיקונים האפשריים. האם יש מצב שאדם יונק, או כן, יונק מכמה מקורות, מכמה שורשים? אני לא מדבר באדם. ברובד של ההלכה, אם נגיד ניקח את הדוגמה של רב תלמיד, אז נגיד ברובד של ההלכה יש לו רב כזה, ברובד, לא יודע, של קבלה יש לו רב אחר, אז האם יכול להיות שבאותו רובד, באותה מדרגה, הוא יונק מכמה מקומות, או שזה חייב להיות מובנה שהרב קוצקה אחד ממנו יונק ו... הרבש למשל לא התעסק בהלכות. היה מישהו שם, שהוא היה שולח, הוא אומר, אתם רואים, יש לך משהו בהלכה, לך אליו, הוא יגיד לך. הוא לא רצה להתעסק בזה כל כך. התשובה היא שלא חייב לנוק, את הדבר העיקרי החשוב צריך לנוק ממקור אחד. וזה צריך להכריע הכל. אבל למשל, אם אתה רוצה לדעת איפה לקנות בירה באיזו חנות יותר זול, אתה לא צריך לשאול את הרבי שלך. אתה צריך ללכת לברר איפה יותר זול, או ללכת, למשל, אם אתה צריך לבנות בית, אל תבוא לרבי שלך שיהיה האדריכל שלך. אתה יכול ללכת לאדריכל שיבנה לך את הבית ויחשוב יחד איתך איפה לשים את הארון הנעליים. ואת זה אתה לא צריך לנהוג מהרבי, אבל אתה צריך לנהוג מהרבי את החשיבות של נעל שתהיה נעילה בתור נפשך לדברים שצריך. דהיינו את הדברים הרוחניים, צריך הדרכה אחת מדויקת, ואי אפשר לקחת הרבה רבנים, הרבה ראשים. אבל את הספיחים, את הדברים הצדדיים, אפשר בהחלט לקנות גם ממקומות אחרים. אבל בתנאי שהם זניחים, וברור לגמרי שהם באו רק כדי לשרת את הדבר העיקרי שבך. לגבי גיל י' ג', האם הגילוי של גיל י' ג' הוא גורר אחריו את ההתחייבות, או שההתחייבות באה לפני ההגעה למצב הזה? כי אמרנו שגיל י' ג' זה הנקודה שבה צריך להתחייב. יש התחייבות מצד האדם, ויש התחייבות מצד הבריאה. הבריאה לא מחייבת אותך אם אתה לא נולדת לזה. זאת אומרת, אם לא נולדת לרוח די עשייה, הבריאה לא מחייבת אותך לפעול ברוח די עשייה. אבל היא מחייבת אותך לפעול בעשייה די עשייה. אבל בעשייה די עשייה אתה צריך לקחת החלטה להגיע לרוח די עשייה. אתה צריך להכריח את עצמך. כי אחרת לא תתקדם. כשנכנסת לרוח די עשייה אתה כבר מחויב. מצד הבריאה. אבל אתה צריך לקחת החלטה למדרגה הבאה, וככה זה עובד. אתה לוקח החלטה למדרגה הבאה, ואתה חייב למדרגה שלך. הרבה פעמים כשאנחנו לוקחים החלטה למדרגה הבאה, אנחנו נחלשים מלעשות את המדרגה שלנו, שאנחנו מחויבים אליה. כדוגמה, בן אדם חייב להתפלל, חייב להניח תפילין, חייב לקיים תורה ומצוות. כשאתה לוקח על עצמך את הצורך לעשות כוונה, אז שם אתה משקיע את עיקר הכוח והאנרגיה שבך.
זה מחליש אותך מלעשות מה שאתה חייב. אבל זה לא, אתה חייב לעשות מה שאתה חייב. אבל אתה חייב לתת חשיבות גם למה שבחרת לעשות ולהתקדם בו. אם לא היית בוחר, לא היית חייב, זה לא מתסכל אותך אם אתה לא יכול. ואם היה לך או לא היה לך, זה לא משנה כל כך. בסופו של דבר, גם אם אתה נשאר יותר מדי זמן במקום, ולא מתחייב למדרגה הבאה, זה חלק מהקיום שלך, אתה צריך להתחייב. אז כל מה שיהיה לך קשה שלא התחייבת למדרגה הבאה, אתה לא יודע לאן אתה הולך. בסופו של דבר, גם זה שלא התחייבת, יציק לך. אבל אחרי שהתחייבת, המקום שאליו אתה רוצה להגיע, זה מה שמחייב אותך, זה מה שצריך לחייב אותך, באופן אישי כעבודה. ושם אתה צריך לתת את כוונתך. אבל העולם לא מחייב אותך, הבריאה לא מחייבת אותך. אבל היות והבריאה מחייבת אותך להתקדם באופן כללי, אז אתה חייב לקחת החלטות קדימה. אני אתן לך דוגמה. בן אדם שהוא רווק, הוא צריך לשאוף להתחתן, אבל המציאות לא מכריחה אותו לפעול כבעל. אבל אחרי שהוא התחתן, המציאות מכריחה אותו לפעול כבעל. והוא צריך לשאוף להיות אבא. הוא חייב לשאוף להיות אבא. הוא חייב לקחת החלטה, אני הולך להיות אבא. אבל הבריאה לא תעשה לו כלום אם הוא לא יתנהג כמו אבא. אבל אחרי שהוא אבא, הבריאה מחייבת אותו להתנהג כאבא. אבל לא כסבא. כי עוד לא סבא, אבל הוא צריך לשאוף להיות סבא. שאלת שלא יגדל ויתחנך ויביא ילדים. והרי שהוא סבא, הבריאה מחייבת אותו לחיות כסבא. הוא תופס את הראש ואומר, מה עשיתי? למה התחתנתי בכלל? לא הייתה לך ברירה. אתה חייב ללכת קדימה, אבל הבריאה לא מחייבת אותך, אלא כשהתקדמת. אבל כשהתקדמת, הבריאה כבר מחייבת אותך. זאת אומרת, אם לא היית מתחיל לקיים תורה ומצוות, או לא היית מתחיל ללמוד קבלה, או לא היית מתחיל לעשות עבודה פנימית, הבריאה לא הייתה מחייבת אותך בנקודות האלה. אבל אחרי שהתחלת, ואתה כבר לקחת על עצמך, וכבר נולדת, והיו לך הרגשים, והצעצת לנקודה הבאה, אז אתה יכול להיפגע אם אתה לא תפעל אותה. אבל אתה צריך לקחת ההתחייבות כדי להתקדם. איך אדם יודע שהוא באמת נגע בנקודה הפנימית, וזה לא אשליה? לא משלה את עצמו. הוא לא יכול לדעת בוודאות, עד שיעיד עליו יודע תעלומות, שלא ישוב לכסלו עוד. הוא לא יכול לדעת בוודאות. אין ודאות. אם הייתה ודאות, אז היינו הולכים על זה כדבר בטוח. למה אין ודאות? בגלל שהמעבר לנקודה הבאה היא מעבר אמוני. מעבר שנעתק מהשגה. קראטיק, שמפריד בין כל מדרגה למדרגה. ואם הייתה לנו ודאות שכלית או מוחשית במדרגה שבה אתה נמצא, אם הייתה לך ידיעה ברורה לגמרי, לנקודה הבאה היית שם. אז לא צריך לעבוד כדי להגיע לשם, היית שם. כמו עיוור שצריך לראות צבע ירוק. אם הוא רואה צבע ירוק, הוא לא צריך לעבוד כדי לראות צבע ירוק. לכן אין ודאות, מה הוודאות שלך? היא ודאות אמונית. למעלה מהדעת. לכן חייב לפעול למעלה מהדעת לנקודה הבאה, לא בתוך הדעת. אי אפשר בתוך הדעת לפעול לנקודה הבאה. אחרת אתה כבר שם. בכל דעת אתה צריך לפעול למעלה מהדעת. אז אם כך אני יכול, זאת אומרת, אפשר לעבוד בדרך של דמיון מודח, זאת אומרת, לדמיין שאני כן נמצא שם ולפעול, אפילו שאני רחוק מזה. אני לא מבין מה אתה אומר, אתה מדבר מהר מדי בשבילי. אני אומר, אז אם כך אפשר לפעול בדרך של דמיון מודח, ולדמיין שאני בעצם כבר כן נמצא שם, אפילו שמבחינה מעשית אני רחוק משם מאוד. אני לא הבנתי את סוף המשפט. אפילו שמבחינה מעשית אני רחוק משם מאוד. אתה יכול לנסות, אבל טוב להתקדם בעקבות, בצעדים יותר קטנים. אפשר לנסות להתחיל להתאמן בהרמת משקולות, וישר לרצות להרים 700 קילו. אפשר. אבל עדיף להתחיל מ-40, 50, 60. לא צריך להתחיל להרים 700 קילו, כי אז אתה לא תצליח.
הרב הסביר שכשאדם מתקדם במדרגה שהוא נמצא, אז גם הנקודה הפנימית מתקדמת איתו עד שהיא נולדת. השאלה שלי בפעם הראשונה לפני הגילוי הראשון של הנקודה הראשונית, אז עוד אין לו בעצם שום מדרגה אמיתית של משהו מוחשי. אז האם ההתפתחות של הנקודה התת מודעת מחויבת להתבטא בצורה חיצונית איפה שהוא כן מרגיש? הוא אמר לנו באות מ' ג', בעת שאדם נולד יש לו תכף בחינת נפש לקדושה. מה נולד לו? אם נדבר רק מצד המשל, הוא נולד עם גוף גשמי. נולד, נגיד סתם דוגמה של שמות, נגיד נולד מישהו, שם, איזה שם, נגיד בנימין. נגיד נולד בנימין. הוא נולד כבר עם נפש של קדושה, אבל כנקודה. יש תפקיד לאבא שלו, נגיד קוראים לו יוסף. יש לו תפקיד לתת לו כזאת סביבה, שתיתן לו אפשרות לנקודה הזאת להתפתח. עד שהיא תבוא לידי גילוי. בגיל 13 הוא גמר את התפקיד שלו, האבא. ואז הוא עולה לתורה ואומר, איך אומר? ברוך שפטרני מתיקונו של זה, מעונשו של זה. אני גמרתי לתקן, נתתי לו סביבה, היא התגלתה, עכשיו יש לו תפקיד. וכן הלאה. עכשיו הוא צריך לתת לעצמו סביבה, כי הוא משחק את שני התפקידים. כאבא של הנקודה הבאה, וגם כבן, שהבן נמצא בתוכו. כי הוא כבר גדול. כל זמן שהוא קטן, הוא עוד לא אחראי למעשיו. וככה מתקדמים. אז לא הבנתי מה בדיוק הנקודה המודעת שיש לאדם הראשונית. למשל, כשילד נולד, אז יש לו, נקודת המודעות שלו הולכת ומתפתחת, אבל רק בתוך המעשים, בתוך הגשמיות. אז מפתחים לו את הכושרים לפעול מבחינה מעשית, או מעשית ונפשית ורגשית ואינטואיטיבית, וכאלה דברים שהם רק קשורים לדברים גופנים, ולזה מחנכים אותו. אם בן אדם כבר מודע לרגש שלו, אז זה הנקודה המודעת שלו, והוא צריך ללכת ל... אנחנו לא מכירים שמות, אבל לרגש יותר עמוק. יותר עמוק, יותר רוחני, ואז יש לו נקודה מודעת של הרגש, נאמר, הבהמי שלו, אבל הרגש הרוחני, אותו הוא צריך לפתח. אז הוא מחליט, אני הולך להקים רגש רוחני, אבל המודעות שלי רק בנקודה של נפש בהמית. אבל הקשר בין המעשים החיצוניים לנקודה הפנימית יותר, הוא לא קשר מדויק ומוכרח. יכול להיות מישהו שעושה מאוד מדויק מבחוץ ולא עושה כלום בפנים ולהפך. אז האם זה תמיד ככה ביחס בין כל המדרגות? כן. בכל המדרגות צריך את הכוונה למדרגה הבאה. ואם אתה עושה רק את המעשים, אתה נשאר בדומם. שבמדרגה מסוימת אני אעשה פחות פעולות נפשיות, אבל יותר איכותיות, וזה יותר טוב, זה יותר מקדם אותי. בהחלט. כך קורה. אמרתי, אני בכל זאת אגיד את זה, אבל לא צריך לנצל את זה, כן? יש הלכה. רבי שמעון, רבי יהודה, הרבי היה מתפלל פעם בחודש. כך כתוב. רבי שמעון בר יוחאי פעם בשנה. אבל זה בגלל שכל הזמן הוא היה במצב של תפילה. אני יודע, זה קל לנצל דברים כאלה ולהגיד, טוב, נו, הנה, זה סימן שאפשר להתפלל פעם בשנה. אבל אולי בשביל זה צריכים לחיות קודם כל במערה, דהיינו בקטנות 13 שנה. אז קודם כל להיות רבי שמעון בר יוחאי, כן? רק אחר כך אפשר. אתה שואל אם יש פעולות איכותיות, יש אדם שקונה עולמו בשעה. אבל זה לא מדובר עלינו. אף אחד פה זה לא מדובר עליו. כולם פה צריכים להתפלל 3 תפילות ביום, אם אפשר אז יותר.
טוב.